שלום, שמי יהושע פקס, אני עורך דין במשרד עורכי דין כהן דקר פקס ברוש. יש לנו סניף בפתח תקווה וסניף בירושלים, והיום אנחנו נדבר על פתיחת חשבון בנק עבור עמותה או מלכ"ר מסוג אחר. אנחנו עוסקים ברישום עמותות ותאגידים ללא כוונת רווח, והרבה פעמים אנחנו שמים לב שעצם הליך הרישום יותר פשוט מאשר פתיחת חשבון הבנק. הבנקים בישראל נוטים להקשות על עמותות, במיוחד לפתוח חשבונות בנק. יש איזה סיבות שונות, אולי הבנקים חושבים שעמותה לא תביא מספיק פעילות לבנק, וגם יש סיבות שעמותות משמשות או שימשו בעבר להלבנת הון ופעילויות לא חוקיות, אז הבנקים לא מאוד שמחים לפתוח חשבונות בנק לעמותות. בכל אופן, אם אתם נתקלים בבעיה, אנחנו נשמח לסייע לכם במילוי הטפסים. מדובר בהבאת כל המסמכים שקשורים לתאגיד, מסמכי הרישום, תקנון התאגיד, וגם הצהרות של מורשי חתימה, של נהנים בחשבון, וגם בדרך כלל נדרשים מכתבים שחתומים והצהרות על ידי עורך דין. אז אם אתם נתקלתם בבעיות בפתיחת חשבון בנק לעמותה, נשמח לסייע לכם. תודה רבה.